לפני שנתיים הגיע ארצה או שלוש מפוסט-דוקטורט יובל ספיר, דוקטור יובל ספיר, שהוא בוטנאי וגנטיקאי, והיה בפוסט-דוקטורט תקופה במעבדה שעסקה בנושא הזה. והייתה התרגשות גדולה, ומהנקודה הזאת יובל לוקח את המקל ורץ איתו הלאה, אבל היום הוא לא יכול היה לבוא. אני אמרתי לא נורא, פעם אחרונה הכנתי זה למשרד החקלאות לפני שנתיים, קראתי את כל הספרות עד אז, אני אקרא את כל מה שנכתב בשנתיים האחרונות עד היום, אני לא הספקתי לקרוא כל מה שנכתב בשנתיים האחרונות, איפה שיהיה דברים מדהימים חדשים שאני מפספסת, חגית, אני מחכה להשלמות שלך. אני כן רוצה להגיד משהו בתור התחלה, בעיקר בגלל שנאמר על הבדיקות המדוקדקות וכיוצא בזה. מדינה ישראל היא מדינה מערבית, עם הרבה מחקר ביוטכנולוגי וגם ביוטכנולוגי בוטני. העובדה שאין אף אקולוג בארץ שקיבל אי פעם מענק מחקר או עסק אי פעם בלחקור את המשמעויות האקולוגיות או הסביבתיות של אורגניזמים מהונדסים גנטית, בעוד זה נדון, בעוד הדבר הזה נדון ככלי כלכלי, אומרת את הכל. לכן, אפשר אולי לחשוב באמת שזה המדענים מול המטורפים. שאתה הרמת לי להנחתה כל כך הרבה פעמים בהרצאה שלך שאני אתאפק, אני נורא אשתדל להתאפק, אבל אני לא מבטיחה שאני אצליח בכל. שזה, אתם, אם לא רוצים להתעסק עם הלונטיק פרינג' גרופ, אז צריך לייצר את המדע. אבל צריכים גם איתם. לא, אני בהרצאה שלך, עכשיו אתה נמצא בפלסטר. אני מזכירה ממנו בהמון שנים, אני מסוגלת לזה יותר, בכל אופן. אני, הנקודה היא שאם אנחנו רוצים לעשות דברים באחריות, אז תסלחו לי רבותיי, זה לא רק מה שקורה בגנום של הצמח, יש עולם שלם של דברים חוץ מזה שצריך להיבדק באחריות. ואני כבר אגיד את ההערה הפרובוקטיבית שלי בשביל להתחיל את היום. יש ועדה אכן בריכוז משרד החקלאות, ועדה רב משרדית, יושבים בה שישה מדענים, פעם אחרונה שבדקתי, היו שישה ביוטכנולוגים של הצמח. משול הדבר. מצב שמדינת ישראל תשאל את השאלה, האם ללכת על אנרגיה גרעינית או לא. שאלה לגיטימית, שאלה טובה. והיא תשים בה שישה מדענים. היינו חושבים, אחד מומחה ליחסים בינלאומיים, אחד משפטן, אחד כלכלן, אחד איש סביבה, אחד פיזיקאי גרעיני, ובואו תבחרו את השישי. אבל לא. זה כמו לשים שישה פיזיקאים גרעיניים, כולם, אולי מהנדסי קורים אפילו, ולהגיד להם, בואו תדונו בשאלה האם זה נכון או לא נכון ובאיזה תנאים. אם אנחנו מדברים על ייצוג האינטרס הציבורי, וזה מה שרגולטור צריך לעשות, ולכן אנחנו אסירי תודה ברמה האירופאית שיש רגולציה, ברמה הישראלית שיש רגולציה, שאמורה להגן על בריאותנו והכלכלה שלנו והזכויות שלנו וכולי, אז צריך לדון בדברים בצורה רצינית מכל הצדדים שלנו. דרך אגב, אני הורדתי את התמונה הזאת כל כך, יפה לי קודם פרה, אבל לא יאומן כמה תמונות פירות כאלה יש ברשת היום. זה נהיה ממש להיט לו את עם קיבי ובננות והכל נורא יפה. אוקיי. עכשיו אני מוכרח להגיד משהו כללי. אקולוגיה עוסקת בשנים האחרונות המון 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 בחקלאות. למה? מפני שהגורם מספר אחד לטרנספורמציה של שטחים טבעיים הוא חקלאות. והקצב הוא עצום. ולכן ברור לנו שיש לנו איזשהו משהו שאנחנו צריכים ללמוד לאזן. מצד אחד זה אחלה שיש חקלאות כי כולנו אוהבים לאכול. מצד שני חקלאות היא התנהגות דסטרוקטיבית מאוד כלפי הסביבה. היא גורמת לזיהום, היא גורמת לפליטת גזי חממה, היא גורמת להרס קרום הקרקע, היא מחליפה בתי גידול טבעיים וכיוצא בזה. והשאלה איך בעולם של מעל 7 מיליארד איש גם אוכלים וגם לא משאירים אדמה חרוכה לחלוטין מאחורינו, היא שאלה עצומה. והיא נדונה בהמון המון כלים, והנדסה גנטית חקלאית הוא אחד מיני ארסנל שלם של כלים שעוסקים בהם. אני אעיז ואומר, לא בטוח שהוא אפילו הראשון. ואני אסיים במשהו בהקשר הזה. ישראל באזור הים תיכוני בערך 70% מהשטח הוא כבר שטח חקלאי, למעלה מ-50% הוא שטח חקלאות, מה שאנחנו קוראים חקלאות רגילה, עוד 14% יער נטע אדם שזה סוג של חקלאות, אומר קרוב ל-70% מהשטחים.
אז השאלות האלה, איך אנחנו מנהלים ייצור מזון, איך אנחנו מנהלים חקלאות, הן שאלות עצומות, צריכות להיות שאלות סופר משמעותיות מבחינתנו, כולל מה כן ומה לא ובאיזה תנאים וכולי, ועצם העובדה שאתם מתעסקים בזה בכל האספקטים של זה, זה בשורה מאוד מאוד נעימה ומשמחת. אני אגיד עוד משהו מאוד מאוד כללי, מערכות חקלאיות הן מערכות מאוד מאוד מורכבות. והן נמצאות בסביבה של מערכות אקולוגיות מורכבות עוד הרבה יותר, והן מנהלות איתן יחסי גומלין, והן גם מצויות בסביבה כלכלית וחברתית, עולמית ועולמית, מאוד מאוד מורכבת. וכשמביטים על הסביבות האלה, צריך לזכור דברים שקשורים באינטרסים כלכליים ואינטרסים ציבוריים, צריך לזכור דברים שקשורים ברגולציה, צריך לזכור דברים בסובסידיות וסובסידיות צולבות, למשל, למה מגדלים כל כך הרבה תירס בארצות הברית? זאת התשובה. האם, למשל, השאלה, למה לגדל בכלל כל כך הרבה תירס? ברור, כולם יודעים שהסיפור הזה הוא מיותר לחלוטין, אבל יש מסורת של סובסידיה חקלאית חזקה מאוד לארצות הברית לתירס כבר הרבה מאוד שנים. כלומר, אם אנחנו מביטים על העולם של חקלאות וסביבה ומזון ומדע ואקולוגיה והנדסה גנטית, צריך להביט עליו באופן הוליסטי וצריך ו... כנראה שהעולם הגיע לנקודה שגם אין לו ברירה אלא לעשות את זה. כי אנחנו, עכשיו נכון שאנחנו כבני אדם בדרך כלל מגיבים רק לקטסטרופה, ובכל זאת אנחנו כבר מתחילים להרגיש את הקטסטרופה מאחורינו, ואין ברירה לה להתמודד עם זה, וזה אחד מהכלים בארסנל, אחד. אכן, מאמצע שנות ה-90 יש הנדסה גנטית חקלאית מסחרית בארצות הברית, ולכן ה-Ecological Society of America, שזו החברה האקולוגית הגדולה והחשובה בעולם, חברה מדעית ענקית ועצומה ומקצועית ורצינית, התחילה להתמודד עם השאלה הזאת, וזה מסמך מדיניות של ה-Ecological Society of America משנת 2000, כשהוא... אומר, אוקיי, זה גם עובדה בארצות הברית, יש genetically modified organisms, ואז הוא אומר את הקוויאטס, מה צריך לבדוק, מה הסיכונים האפשריים, איך אפשר להתמודד עם זה. הוא לא אומר, תורידו את זה מהשולחן לחלוטין, אבל הוא אומר, יש כאן סיכונים, בואו נבחן אותם. ומכיוון שהפונט פה קטן, אז אני הולכת במקום זה למאמר שפשוט לקחתי שאחד, אני חושב שהוא כבר צוטט פולפינגר לפניי, שהצביע על, על הסיכויים ועל הסיכונים, ואני קורא את זה כבר 12 שנים, והרשימה כמעט לא השתנתה. יש פה ושם נואנסים, אבל הרשימה באמת לא השתנתה, היא כנראה הייתה רשימה של common sense. הסיכויים זה ירידה אכן בשימוש בפסטיצידים, בהרביצידים, לא, אבל אולי. שימור קרקע, דובר, אני חושבת שעל כל הרווחים האפשריים שהיו כבר דובר, תוצר גדול יותר, מה שאומר פחות שטחים חקלאיים, לנצל אותם בצורה יותר יעילה, וזה ודאי יעד, ו-fight remediation, שאני חושבת שגם נאמר פה, ולכן אני לא אוסיף על זה. אני הבאתי את האיש הזה עם הנמלה, כי הוא E.O. וילסון, פרופסור E.O. וילסון, שהוא נביא הביודייברסיטי העולמי. של הפרופורציה, הניו יורק טיימס בחר בו כאחד ממאה המדענים הגדולים בכל הדורות, ליד איינשטיין וגלילאו גלילי וכולי. הניוזוויק בחר בו לפני כ-10-15 שנה, איש כבר בן 80, כאחד מ-25 האישים בעלי השפעה הגדולה ביותר בארצות הברית, לא המדענים אלא האישים, פרופסור אמריטוס בהרווארד. אגיד לכם אנקדוטה, אוניברסיטת תל אביב הציעה לו דוקטורט לשם כבוד, הוא לא טרח לבוא ארצה לקחת אותו. לא שיש לו משהו נגד ישראל, הוא אמר, אני זקן, מה אני אתם? כמה דוקטורטים לשם כבוד אני יכול להשיג לי? אז זה פחות או יותר הליגה. ווילסון אמר, שמו, אני חושב שיש פה הבטחה גדולה, כי אם נצליח בכל שטחים חקלאיים לגדל יותר מזון, זה דבר שצריך לבחון אותו מאוד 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 ברצינות. ולכן, ואני אומרת את זה ומסייגת את זה, כי הקהילה של האקולוגים בוחנת ומתעסקת, לא בארץ, כי אין אקולוגים שעוסקים בזה בארץ, כי אין תקציבים לזה בארץ, או אינסנטיב לעשות זה בארץ, אבל בוחנת את זה בעולם בצורה מאוד רצינית, ויש את זה המון המון עבודות והמון המון מאמרים. מצד שני, יש סיכונים שאני אעבור ואני פשוט אחר כך אגיד לכם מה כבר יודעים או לא יודעים, מה שנוי במחלוקת, פחות ושנוי במחלוקת, והדברים הם סיכוני פלישה, זה נשמע כבר, אבל זה דבר אדיר,
השפעה על מינים שאינם מיני מטרה, אולי חלקם מועילים, התפתחות עמידות, דיבור, השפעות עקיפות, מחלות ויראליות חדשות, השפעות, לא ייכנס לזה, השפעות לא צפויות. עכשיו, אני אסייג ואגיד פה, אקולוגיה עוסקת במערכות נורא נורא מורכבות. אנחנו רואים, מערכות אקולוגיות זה גם התנאים הביוטיים, גם המינים, להיות מקום שיש שם אלפי מינים והאינטראקציות ביניהם, הן מערכות מאוד מאוד הסתברותיות, ומאוד מאוד קשה למצוא בהן כללים שהם נורא נורא קשיחים. אז בדרך כלל מה שיש זה שאחרי הרבה שנים של מחקר מתחילים to emerge patterns, איזה שהם דגמים כלליים שאנחנו יכולים לדעת מהם. אקולוגיה היא מדע הרבה יותר הסתברותי מאשר מדע מדויק, אבל לא עושה אותה פחות מדע. והכלים שלה הם כלים הרבה פעמים מאוד מאוד קשים, כי תסלחו לי רבותיי, זה המערכות הביולוגיות המורכבות ביותר מפני כדור הארץ. ולכן גם אחרי כל שנים של מחקר אין תשובה ברורה לכל הדברים האלה. אני, למרות הפיתוי ללכת למסמכים ברשת, ויש המונים, אני ברור ש... וחלקם די מצמררים, אני חייבת להודות. אני, כל מה שאני אדבר היום, כל מה שאני שולט לקרוא, אלה דברים שהם מאמרים בספרות אקולוגית פרופר, והם עוסקים בכל הנושאים האלה, והם נושאים מאוד מאוד מגוונים. חלק מהם מגיעים גם להיבטים כלכליים ועמדות חקלאים ורגולציה, וזה בסדר, כי הרבה מאוד מהספרות האקולוגית היום בכל התחומים מגיעה לרגולציה, מגיעה להיבטים משפטיים, מגיעה להיבטים כלכליים, כי אקולוגים היום מבינים שהם עובדים בעולם שבו כל הדברים האלה נמצאים, ואם הם רוצים להשפיע, הם צריכים לנהל שיח עם הדברים האלה גם, תוך מתן כבוד גם לצדדים האלה, ותוך הבנה שיכולה להיות עמדה מדעית מאוד מאוד מוצקה של אקולוג, ובסוף היא לא תתקבל, כי יש גם שיקולים אחרים. אותו דבר נכון גם להנדסה גנטית חקלאית, ואני אגיד כאן כאזרח, לא כמדען. הדרישה של ציבור לדעת אם הוא אוכל GMOs או לא, זה לא חשוב אם יש לה בסיס מדעי. הוא משלם מיסים, הוא משלם על אוכל שהוא קונה בסופרמרקט, זכותו לדרוש, גם אם משרד המסחר האמריקאי מפעיל לחץ ברוטלי על ישראל הרבה מאוד שנים לא לעשות את זה. וזאת הסיבה היחידה שזה לא היה עד עכשיו. אני שמחה לשמוע שזה משתנה, ולא כי אכפת לי. אני צורך את דברים שיש בהם מוצרים מהנדסים גנטית, אישית לא מדהים אותי. אבל אני מכבדת את זכותו של אדם לדעת מה הוא רוצה לאכול. אי אפשר לעשות את אותו אדם, ואני מצטערת שאני זזה מהאקולוגיה שנייה הצידה, ואני בטח מתחילה את הוויכוח של אחר כך, ובכל זאת אני אנצל את זה שאני פה, ובכל זאת פקק, ובכל זאת צריך ללמוד לכבד את זכותו של האחר לדעת את הדברים האלה. אפשר לשאול שאלה? עדיין, אין שום בעיה. אני רוצה לי, בדברים שאת אומרת, אני רוצה לנסות לראות אם אפשר לקחת חלק מהדברים ששי אומר, להרחיב את העירייה מעבר ל-GMOs, האם אנחנו, האם זה נכון לאור הדברים שהוא אמר, להפסיק לדבר על GMO בכל ההקשרים האלה שאת אומרת, כלומר, מה הספרות המדעית אומרת, ולהרחיב את העירייה לעוד שיטות שנקרא להן שיטות, לא יודע, אחרות מפחידות. בסדר, האם זה נכון, או שיש איזושהי, או שא', אין ספרות מדעית בעניין הזה, ושתיים, ואם אנחנו, האם יש חשש גדול, אנחנו כן צריכים למקד את הידע המדעי לכיוון הרחב הזה. אני קודם כל לא קוראת ספרות על השבחה. ההתרשמות שלי מהצד שזה לא מדאיג אף אחד, אבל בינינו, ציבור הכללי, גם לא מודאג מהכימיקלים בסביבה. זה לא יאומן מה הציבור לא מודאג ממנו. זה באמת לפעמים מדהים. ולכן, עכשיו, גם מידת המניפולציה, אכן, על הציבור, היא לפעמים מרשימה. אני אגיד לכם, אני אגיע למה שתכוונתי להגיד בסוף, אני אתן לך בשורה מאוד טובה, שי, בשבילך. אני מקימה, כמו שחגית יודעת היטב, את המוזיאון הלאומי לטבע באוניברסיטת תל אביב. ושם יש לנו מחלקה גדולה של אנטומולוגיה, ועיקר העלייה או הירידה בגידולים חקלאיים תלויה במי אכל אותם.
ולכן הצורך להכיר חרקים ואת האויבים הטבעיים שלהם ומינים פולשים הוא צורך כלכלי עצום, והוא משפיע על עשרות אחוזים מהתוצר החקלאי. ואני עושה סבב אגרסיבי מאוד של קובעי מדיניות בכלל וקובעי מדיניות מדע כבר הרבה שנים. אחרי שאני אומרת הסיור, אני עושה חידון. אני לא יכולה להגיד לכם את התוצאות ברמה אישית מי אמר מה, אולי עוד 25 שנה, אבל התשובה היא מרתקת. אני שואלת את כל האורחים, מה אחוז השטחים בישראל שיש בהם הנדסה גנטית חקלאית? ומכיוון שהתשובות שקיבלתי היו כולן שגויות לחלוטין, באיזשהו שלב התחלתי לעשות מה שאתה עושה. אמרתי, הכוונה לקחת מקטע מגנום של ייצור אחר ולשתול אותו בגנום של זה וכולי. התשובות נעות בין 5% ל-80%, יש גם שאומרים הכל. האנשים שאומרים את זה הם בכירים באופן מפחיד במשק ובאקדמיה הישראלית. הם מחזיקים מיליארדי שקלים בחפותיהם, והם מנווטים את הכלכלה שלנו והסביבה שלנו והמדע שלנו. למה אני אומרת לכם את זה? אל תדאג, אף אחד לא פוחד מזה, כולם חושבים שזה כל הארץ. אז בארץ אין לך שום בעיה, חוץ מקבוצה נורא קטנה של אנשים, כולם פתוחים שכל מה שהם אוכלו מהונדס גנטית. למה זה כך? לא יודעת, זו שאלה סוציולוגית מרתקת. למה הם חושבים כך באמת? אני אגיד לכם כאב עליכם. אני אגיד, אבל אחר כך אתם, אני ממיתה מהר לראות כמה גנטיקאים של צמחים יש פה וכמה אני מסתכנת. אני אגיד לכם באמת למה זה. מפני שהאנטומולוגים כל השנים היו קבוצה מאוד מסכנה. הם אמרו להם, אתם ביטים על חרקים, על זה, על זה, על זה, בקושי נתנו להם לנשום. ישבו בשקט, הביטו על חרקים מתחת למיקרוסקופ, יצאו לפנסיה והוחלפו על ידי גנטיקאים. הגנטיקאים שהם קבוצה אגרסיבית, נושאי דגל של חדשנות מדעית, מסתובבים בארץ, היום הם גילו את food security, אין עליהם, וכולם פתוחים שאתם באמת מציעים את הכלכלה והחקלאות של מדינת ישראל, וזה מדהים. מה ש-PR יכול לעשות, לא יאומן, יש לכם הצלחה כבירה. זה ה-good news. ה-bad news זה לנו, איך בדיוק מתקבלות החלטות? שאלה טובה. ואני שוב אני אומרת לכם, אני קצת ממקום שמתעסק לא מעט בדברים של מדיניות. צריך לזכור התמודות נורא נורא מורכבות. אני לפני שסוכלים אותי פה, אני רואה תגיד שכשכתבתי דוח למשרד להגנת הסביבה, אמרתי שאני חושבת שחשוב מאוד להשקיע בשלב הזה במחקר. ואני באמת חושבת כך. אבל יש צד מעבר לזה שאני הרבה פחות פתוחה בו ונדבר אחר כך. אז כמה באמת מהגידולים בארץ הם בהנדסה גנטית? אבל הם הצליחו, זה מתאים. אבל את יודעת למה? כי כשאומרים זאב, זאב, אז אתה חושב שבאמת שזאב, יש כל כך מעצה לזה. זאב, זאב. אני חושבת שאנשים כל הזמן כי מדברים על זה. אתם רוצים שאני אגיד לכם משהו אנטישמי עוד יותר? התעשייה הביוטכנולוגית בישראל היא גירעונית. כלומר, הייטק בישראל מכניס כסף למדינה, הביוטכנולוגיה בכלל, לא רק חקלאית, גירעונית. אבל כל הציבור יודע שהביוטכנולוגיה זה העתיד הכלכלי של מדינת ישראל. למה? קבוצת לחץ אפקטיבית, אינטליגנטית, עובדת טוב, כל הכבוד. אין לי טענות באופן מעשי. תהיה לי טענה, זה רק לקובעי מדיניות. אבל זאת המציאות. כלומר, החיים נורא נורא מורכבים גם בשאלה הזאת. אז כל זה מאמרים על דברים, ובארץ אני הייתי שמחה לצטט, אבל לא נעשה מחקר אחד ויחיד, כך שהשאלה איזה מחקרים בדקו שאפשר לשחרר על הסביבה וזה, אין מושג, כי אני לא מכיר אף מדען שעשה איזשהו מחקר. ובהתחלה אני הייתי עוד אומרת, חפשו מישהו, בסוף גיליתי שאני מגיע, חפשו מישהו, כי אף אחד לא עושה בזה. אז בואו נעבור על ה-potential risks. Risk of invasiveness. מינים פולשים בעולם, זו צרה סביבתית מאוד גדולה, היא צרה כלכלית בעיקר. ומאחד המקומות שהכלכלה והסביבה אין ביניהם, זה דרך אגב נכון בדרך כלל, אבל פה זה גם נראה בעין מיידית, ארצות הברית הערכה היא שמשלם המיסים, משלם כ-20 מיליארד דולר בשנה להתמודד עם מינים פולשים, גם במונחים של ארצות הברית זה המון המון כסף. בארץ לא עשינו אף פעם את העבודה הזאת, במקביל לעשות את הסוף, חלקו ל-350. משהו, אין לי מושג לתכפילו בשבע, לא יודעת להגיד רק תחלקו לפי השטח של המדינה וכולי, לא יודעת להגיד. זה מכה כלכלית אדירה. עכשיו,
חשש של, אם כן החשש של invasiveness הוא חשש אמיתי, כי אם אתה מייצר מה שנאמר פה כבר superweeds, יש לזה השלכה כלכלית גדולה, יש לזה השלכה סביבתית עצומה, גם בגלל דחיקה של מינים אחרים ושינוי מערכות אקולוגיות וכולי, אבל גם בגלל החומרים המאוד אגרסיביים או השיטות המאוד אגרסיביות שהשתמשו בשביל להיפטר מהם. בארצות הברית יש מקומות שמייבשים מקווי מים שלמים. כי התגיע איזה קרפיון אלים ממזרח אסיה וכו'. זה דברים שהם עם השפעה עצומה, ולפחות שיערות נפלו. אז הדבר הזה דבר שמתייחסים אליו מאוד מאוד ברצינות, למשל הצמח הזה בעצמו עולה 45 מיליון דולר לשנה בארצות הברית. המינים הפולשים האלה קשורים לג'י-אמו? לא. אני אומרת שה-risk of invasiveness רק הוא דבר שהוא מאוד מאוד מדהים. כמה מתוך זה קשור לג'י-אמו? מתחיל, היום רק מתחיל. תראו, אני כשחיפשתי פעם האחרונה הייתה בדיוק כתבה ב-Nature על טרנסג'ניק קנולה found growing freely in North Dakota. עד אז קנולה צומחת לאורך כבישים. אני לא זיהיתי את זה בעצמי, יובל ספיר אומר שגם בארץ בצפון, מקומות שפורקים, קנולה משתחררים זרעים, נובטים בצידי דרכים. ופה גילו לראשונה בנורת דקוטה בשטחים פתוחים שהקנולה מהונדסת גנטית, מהונדסת לעמידות בפני הרביצידים כמובן, אני לא חושבת שגם בפני חרקים, אבל אני לא יודעת, לא זוכרת במקום הזה. גילו אותה וכמובן, עכשיו תמיד מתחיל הדיון, רגע, אבל זה לא היה בדיוק שטח טבעי, זה היה שדה בור, זה היה מקום מושב, זה היה אולדפילד וכו'. נכון, כולנו יודעים שמינים פולשים מתבססים יותר טוב במקומות שעברו הפרעה. אבל יש הרבה מאוד מקומות שעוברים הפרעה. גם השיטה האוסטרלית, השיטה המכחילה, שהיא צרה איומה, מתבססת יותר טוב איפה שנופלים עצים, יש קרחת יער, איפה שעושים עבודות אפר וכו'. זה נכון להרבה מינים פולשים. זה לא עושה את זה פחות איום, ובמקור הזה זה היה המקום הראשון שאני מצאתי, שאכן מצאו. עכשיו, איש הסביבה של מונסאטו אמר, אבל ידוע, those familiar with canola know that these plants are readily found on roadsides and in areas in its farmers' fields. This was true prior to the introduction of GM canola and the common source of seed וכולי וכולי. נכון, אבל עכשיו יש לי צמח, עכשיו לא יודעת מה לעשות איתו. למה אני לא יודעת מה לעשות איתו? תכף נדבר. הפחד השני הוא מה שנאמר, החלאות, וזה למשל מקום שלפי מה שקראתי, יש לו החלאה עם ווידי מאסטר באירופה. הווידי מאסטר צריך להתעסק איתו. אם הוא חזק יותר, אלים יותר, השיטות להתמודד איתו יהיו חזקות ואלימות יותר. בחשבונות הכלכליים, כמו בכל דבר אחר, מה תפקיד הרגולטור בין היתר, זה לאזן את החשבונות הכלכליים. כי הדרך בדרך כלל אומרת, יש החברה שמנצלת את השעה בטבע, או מזהמת, או עושה משהו, ויש את הציבור שמשלם על הטיפול. וזה בכל הדברים דרך אגב. זה בקישון, זה בים המלח, בכל מקום זה הנוהל. ואז אתה על הנייר, יש לך רווחים אדירים. אבל מישהו שצריך, שצריך לדאוג לרגולציה, צריך לאזן בין הרווחים האלה. וזה דאגה אמיתית, זה לא דאגה הזויה. הדברים האלה דאגה, וויץ זה בעיה מאוד מאוד גדולה. הדאגה, non-target effects on beneficial and native organisms. זה שני הדברים שזכו לתשומת לב אדירה, ולא ברור שהם נכונים בכלל. יש עדיין מדענים שטוענים שכן, באמת לא ברור, העדויות לא טובות. אחת זה monarch butterflies, שהיו זרידה, וזה מין מוגן ומדהים וכולי. והשני זה דבורת בר, דווקא וזה הדבורי דבש. כשהם נעלמו וחיפשו את האשם בכל הכיוונים, כנראה שזה בכלל כימיקלים, אבל אלה שני דברים שעלו ישירות. זה הדברים הסקסיים שזכו בהרבה תקשורת, אבל יש המון המון מחקרים קטנים של אנטומולוגים ואקולוגים וכולי, ומראים השפעה מאוד משמעותית על non-target organisms. אין מה לעשות. אתה מייצר שדה שיש בו צמח, שכל רקמותיו מכילות חומר שהוא פסטיציד, דרכו של עולם שיפגעו גם אחרים. הרבה פעמים זה מינים שאנחנו לא יודעים אפילו על קיומה. לא קפת לנו מהם, אנחנו לא יודעים שהם קיימים, אנחנו לא יודעים מה הם עושים בטבע. במערכות אקולוגיות זה יכול להיות מאוד מאוד מורכב בצד. כן, גם פוגע בבריאות הציבור יכול להיות, אם כל הכימיקלים צריך לבוא ולהתנהג בצורה אגרסיבית, לטפל בצמחים, בסופו של דבר זה גם הגיעו לנו לצלחת, למי התאום. אני עוד לא שבק. השפעת הדרות זה דווקא חלק יותר פשוט. המקום, אבל תראי, יש עקיף, כלומר,
לא, גם אם אתה מקנה עמידות, יש פה, יש מרוץ חימוש אבולוציוני שאתה מדבר עליו. יש עוד דברים, ירידה במגוון של הסביבה, ירידה במגוון הגנטי, ירידה במגוון הצמחי, ביו-אקיומוליישן, והשפעות על אינטגרייטד פסט מנג'מנט, וזה שני דברים שצריך להביא אותם חשבון. עכשיו, מדברים על תמונה כלכלית גדולה של חקלאות בעולם, יש שתי גישות, ואחת הגישות אומרת, בואו נמקסם שדות חקלאים, ונשתדל את הסביבה החקלאית שתהיה מגוונת ככל האפשר. א', זה משאיר לנו מגוון גנטי הרבה יותר גדול לדורות הבאים, וזה ערך בעל השפעה אקולוגית, אבל גם כספית גדולה. והדבר השני, זה מאפשר להרבה יותר צורות חיים לנצל ניצול נוסף את השדות האלה, ובאירופה זה דבר מאוד מאוד גדול. בארץ זה מתחיל, אבל זה יקרה. אחר כך אחת סיבות זה מתחיל, כי אנחנו יוצאים לאירופה, והשאלות האלה נשאלות. פתאום הגרקסקו צריכה להגיד איזה צמחים פרחים פורחים בשולי השדות שבהם היא מייצר חקלאות. אני אומרת לכם, בין אירופה ל-OECD עוד נהיה מדינה מערבית פעם. בכל הדברים. והדבר השני זה Integrated Pest Management. אם אנחנו רוצים ללכת על Integrated Pest Management, שזו דרך שהיא מאוד מאוד משמעותית, דרך שמשלבת כימיקלים בכמות מאוד קטנה עם הדברה ביולוגית משמעותית, והיא אין ספק דרך טובה להתמודד, זה יוצר בעיות, גם בגלל שחרקים, ההצטברות של ביתי למשל, משפיעה על החרקים שנמצאים ברמה טרופית גבוהה יותר, וגם בגלל שהשיטות משתנות באופן כללי. אז אנחנו מדברים על פילוסופיה אחרת לגמרי של גידול בצורה הזאת. יש עבודות שמדברות על שינויים בהרכב מיקרוביולוגיה של הקרקע כבר, נמטודות בקרקע. שוב, בהשוואה אקוויוולנטית, כלומר שדה של גידול מסוים, פלוס מול שדה של הנדסה גנטית חקלאית. קשה מאוד לדעת. למשל, יש לנו מושג כמה נמטודות יש במינים של נמטודות יש בארץ? אתם יודעים כמה חוקרים נמטולוגים יש בארץ? אפס. אולי במשרד החקלאות נותר איזה נמטולוג. תשמעו, הם כולם נראים כמו חתיכת חוט קטנה אותו דבר. יש פה, רבותיי, מה שאני מנסה להגיד, מעבר, מה שאני מנסה להגיד, שהבדיקות לדעת ולקבל תשובה אמיתית, זה דבר שלוקח מחקר אמיתי, והמחקר הזה הוא מחקר יקר ומשמעותי. אבל אי אפשר להגיד, הפיתוח יעלה לי 200 מיליון דולר, אבל במחקר האקולוגי שמישהו אחר יעשה אותו. זה לא הולך כך בחיים. המשמעות של זה, זה שאנחנו לא יכולים אפילו לשאול את השאלות הנכונות, לפחות לא בתנאים של ישראל. אבל, ואז יש מעלה את השאלה, כמובן, לאן תמנים. Indirect effects, בהחלט דבר ששאלו אותו ומתעסקים, זה למשל מחקר ניסוי שנעשה בסקאלה קטנה יחסית, שמשווה קנולה שהיא ביתי לעומת שני מינים קרובים שהם לא מהונדסים גנטית, ומשווה את יחסי התחרות ביניהם, ואז משווה אותם תחת לחצי טריפה שונים של הטורף האימתני פה למטה מצד שמאל, ומראה שמה שקורה זה שברגע שיש לך מין אחד שהוא עמיד, שניים שאינם עמידים, המין העמיד, שאחרת לא היה מתפשט בשדה, התפשט, מפני שיש לו יתרון על המינים המקומיים. עכשיו, זאת אקולוגיה טובה. זה לא דמיון, זה לא זה, זה אפילו לא אומר שבסוף אסור לעשות את זה. זה אומר שאם חברה רוצה לעשות הערכת סיכונים אמיתית, צריך לעשות הערכת סיכונים אמיתית ולהחליט בסוף על מכלול של דברים. מדעיים וכלכליים וחברתיים וסביבתיים וכו', וזה אחד הרכיבים המדעיים בהחלטות האלה. ובארץ אנחנו לא שואלים אחת השאלות האלה. עמידות, דובר על זה, יש שימוש, גם יש צמחים שכל הרקמות שלהם מכילות ביתי, יש שימוש בגודלי הסביב. עכשיו, נכון, יש עמידות כתוצאה משימוש בכימיקלים. בעולם היא הולכת ומתפתחת, תמיד. ויש מרוץ חימוש בין מי שמייצר את הכימיקלים ובין מי שמפתח את העמידות, בלי קשר להנדסה גנטית חקלאית. אלא שהתנאים של הגידול, החשש הוא שהם יאיצו את הדבר הזה. ובהתחלה היה מדובר על זה שיעשו חלקים כן, חלקים לא מצליחים באמת לעשות את זה.
והתוצאה היא שאנחנו צריכים להביא זה כחשבון. עכשיו, הציניקנים יגידו לכם, לחברות הגדולות האלה זה win-win. הם יעשרות גם את הראונדאפ וגם את הראונדאפ רדי, הם יעשרות גם את הראונדאפ, וזה נכון. יש, דרך אגב, זה לא רק... זה כמו רב בריח ופורצים. יש סיפורים עוד יותר מרתקים בדבר הזה, ואין מישהו יצר את הכימיקלים, את הכימותרפיות וכולי, כלומר, יש הרבה סיפורים מעניינים. אבל זה נכון, זה עובדתית נכון. כשיש לך, תשמעו, אני לא בתחום של לצעוק ולגיד הקונגלומרטים הגדולים על הכל, ועדיין מתעוררות שאלות. גם בארץ הייתה ועדה שעסקה בריכוזיות במשק, אין ועדה כזאת בקנה המידה הבינלאומי, אבל אל תשלו את עצמכם שהיא לא משפיעה על החלטות או התנהלויות. היא משפיעה על החלטות והכלכלות והתנהלויות. בארץ אין צל של ספק, ובעולם אין צל של ספק. וריאביליות ו-unexpected results. Unexpected results זה דבר שהוא כמעט צפוי במערכות אקולוגיות. דוגמה, תראו, באקולוגיה יש הפצה, נקרא diffusion dispersion. תשימו, אני יודעת מה, עובש הלחם והוא התפשט קונצנטרית עד שהוא יגיע לקצה של הלחם. זה צפוי, diffusion dispersal, אתה יכול לבדוק את הקצב של זה וכו'. יש מה שנקרא jump dispersal, יש הפצה לטווח ארוך, וזה קורה. וזה יקרה בתדירות יותר קטנה, קשה יותר למדל את זה בגלל זה, אבל זה קורה. למשל, קנולה בקנדה גידלו שני זנים נפרדים, וכל אחד היה, מהונדסים כמובן, וכל אחד היה עמיד ל... קוטל הסבים אחר. הכוונה הייתה להשאיר משהו בארסנל נגדו, כלומר שאם הוא משתחרר, אז יש עדיין קוטל הסבים. התברר שהם מופצים לטווח הרבה יותר ארוך מה שחשבו, והצליחו לייצר קנולה שהיא עמידה גם לזה וגם לזה, ואני לא זוכרת את השמות המספריים של זה. התוצאה היא שאתה לא יכול משדה לפני שאתה רוצה לראה, אתה רוצה להרוג את כל הוולונטירס, את כל הנבטים של קנולה שהיו קודם. איך תערוג אותם? לא יכול לעשות את זה בכימיקלים. דרך אחת עם כימיקלים בארסנל היותר אלים, והדרך השנייה היא על ידי חריש. אז בעולם שכולו עוסק ולהפסיק לעשות חריש עם פוך רגבים, no-till farming, שאנחנו יודעים, שפעם היה נראה נהדר, מהזקנים פה בחדר, בילדותי אני זוכרת את השדות עם הרגבים ההפוכים שהם נראים לנו תמיד תמצית הציונות בעמק, לא עושים את זה יותר, כי זה לא טוב, זה הורס את קרום הקרקע והופך אדמות חקלאיות ללא פוריות. אבל אתה פה נאלץ לעשות את זה, כי אתה אין לך דרך אחרת על הקנולה. כי ההפצה יותר רחוקה ממה שחשבו. כי בניסויים קטנים זה לא מקבלים תשובה לדברים האלה. ואין מה לעשות, זה ידע אקולוגי, גם אמפירי וגם הבנה אקולוגית להניח שדבר כזה יקרה. עכשיו, זה מאמר לא אקולוגי, סוציולוגי, והוא אחד המאמרים הכי מרתקים שקראתי בנושא הזה לפני שנתיים. אין לחלוק איתכם. המאמר הזה עסק בבחינת עמדות של חקלאים בקנדה. כולם כמעט מגדלים גידולים מהונדסים גנטית. כמעט כולם. קנולה בעיקר. וכך שלא תגידו מתנגדים בגלל דברים רגשיים וזה, הם עושים את הכסף שלהם וזה. אותה חברה פיתחה Roundup Ready Wheat ורצתה לשווק, והם אמרו לו שווה לנו. אמרו, קשה לנו להתמודד עם הנביטה הפרועה של קנולה, אבל יש לנו עוד דברים בארסנל נגד זה. אם אנחנו נכניס חיטה, לא יהיה לנו מה לעשות עם זה. העלות, הרווח שלנו יצא בעלות של ההתמודדות עם החיטה. ולכן אנחנו לא רוצים את זה. וזה רוב מוחץ של החקלאים אומרים את זה, וזה לא חשוב אם הם מגדלים קנולה מהונדסת גנטית או לא מגדלים קנולה מהונדסת גנטית. תמר, משהו לא ברור לי. כן. מה את מתכוונת? זה יוצא עוד פעם, והוא עמיד וצריך להפוך את זה. מה שאני אומרת זה שברגע שיש לך שדה שגידלת בו קנולה, כן. תהיה בו נביטה של קנולה. כל שדה. לא חשוב אם מהונדס או לא מהונדס. אם זה לא מהונדס, לפני התחילה אתה שופך ראונדאפ, זורע. אם זה מונדס והוא עמיד, אתה צריך לשפוך או משהו הרבה יותר יקר או לחרוש. בשביל שזה לא יהיה, זה לא שזה איזו תכונה מיוחדת לאורגניזם מהונדסים גנטי, זה פשוט יותר עמידים. אם אתה רוצה לשים משהו אחר אם שם. אם אתה רוצה להשתמש בשדה הזה, לזרוג, אתה רוצה שכולם יהיו באותו גיל. ולכן אתה, עכשיו הם אומרים, ואחד החקלאים אומר שם, מישהו שמשתמש בהנדסה גנטית חקלאית לפרנסתו אומר,
אני לא מבין, לא מעריך ש-Roundup Ready Wheat אפשר להפריד אותו מ-Regular Wheat during growing, harvesting or at the elevator and shipping levels. If our importers, שזה אירופה ואפריקה, לא רוצים את זה, למה מונסנטו לוחצת על ממשלת קנדה לאמץ את זה? עכשיו, שוב, אני אומר לכם, אלה אנשים שעושים הבשגת. למה היא לוחצת? כי יש שם הרבה כסף. צריך לא, לא, לא להיות כדי כך תמין. עכשיו, יש אפקטים פליאוטרופיים. אנחנו משנים משהו בגנום ומגיב משהו אחר. צריך לחקור את זה, צריך לבדוק את זה. זה פשוט עבודה שבדקה, השפעה של האבקה, שינויים בגודל הצמח ובכמות האבקה וכו'. איך זה משפיע על הגנום בכלל, על הפנוטיפ, ומה זה עושה לרבייה של הצמח, ומה זה יעשה על סיכוי להתרוגז. מאיזושהי סיבה, דרך אגב, יש מאמרים שמצאו שמעבר הגנים ממינים ומבסים גנטית נורא מהיר. אבקה, אין מושג למה, אני אפילו לא יודעת, אולי כי הם נחקרו הרבה יותר. זה נקודה שצריך לבדוק אותה. זה creeping bent grass, צם עשב נהדר למגרשי גולף וכיוצא בזה, עשו איתו ניסוי בארצות הברית, וגילו, לא את ניהול, שהוא מתפשט הרבה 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 יותר ממה שצפו בניסויים וכולי. זו דוגמה, פה הצליחו לעצור את זה בזמן כנראה, אבל ההתפשטות הייתה עצומה. המון מהדברים האלה צריך להביא אותם בחשבון, אפילו אקראית, אתה לוקח, הרי למה שיטה מכחילה כל כך מצליחה כמין פולש? כי היא צמח גינון מצוין, לא צריך לטפל בה, דואגת לעצמה, אין לה אויבים טבעיים. הרי למה רוב המינים שפולשים פולשים? כי מגיעים למקום שאין להם אויבים טבעיים. וזה מה שיקרה למינים כאלה. חלק גדול לא יקרה כלום. דרך אגב, ברוב המינים שמגיעים מארץ לארץ לא קורה כלום. לא הופכים להיות פולשים, לא נהיים מזיקים וכו'. אבל צריך בשבע עיניים, בגלל שהאחוז הקטן שכן עולה כלכלית סביבתית מחיר אדיר. מקסיקו, כולם מדברים על בופרים, הרי אתה לא מגדל במקום שנמצא בארץ, למשל, אם החיטה נמצאת, לא נגדל חיטה טרנסגנית, אם כן, אני שמעתי כבר גם דעות אחרות, אבל מקסיקו, יש לה המון המון זנים מקומיים, ארס אטירס, אזור שעשו עליו בופר והגנה וכו', כאילו בו, גנים, של המצאה גנטית חקלאית, וממש לא התכוונו. היכולת של מעבר הגן הרבה יותר גדולה ממה שחשבו. ואני אומרת את זה כאן, בין היתר, כי אנחנו במדינה נורא נורא קטנה. ויש זה עד היום המאמר הכי טוב שקראתי בנושא הזה, חוץ מהראש של החקלאים הקנדים, כנראה שני מאמרי המפתח שלי. ואלה חוקרי חקלאות, זה לא אקולוגים דווקא. אבל הם אומרים, בניגוד לרוב הטכנולוגיות החקלאיות שניתן לה, הכניסו בעבר, ההחלטה הזאת להכניס גנים טרנסגנים בסקאלה רחבה היא כנראה אירוורסיבלית. אתה לא רואה בעין מה שיש לך. הם נותנים דוגמאות מדהימות של טעויות. טעויות אנוש, אף אחד לא התכוון לרעה, כולל מעבדה שהפיצה זרעים של עגבנייה מהונדסת גנטית, ואתה צריך לעשות ריקול אחרי כמה שנים להתנצל לכל מי שקיבל וכו'. זה טעויות אנוש, אין מה לעשות. אז יש לך הפצת טווח ארוך שאתה לא יכול למדל או לא צפית על מדל. יש טעויות אנוש שזה גורם אמיתי. יש בינינו, לא נעים להגיד, אבל דור שישי בארץ, מדינה של תחמנים אנחנו, מה לעשות? זה נכון. יש דברים, ספרד אכן אימצה, והיא גילתה שזה מתפזר הרבה יותר ממה שהיא חשבה. עכשיו, חקלאים שגידלו גידולים אורגניים, או שלא רצו לגדל גידולים מהונדסים גנטית, גם נדרשו לשלם תמלוגים, ומה לעשות, זה המקום היחיד שאני מכירה שהולסייל הדבר הזה קיים, וגם זה פוגע בחופש העיסוק שלהם. זה צריך להבין. זה דבר על סקאלה רחבה. מדינה שרוחבה 16 קילומטר, אני מבקשת לזכור את זה. זה לא, אנחנו לא מדינה של תחבנים שרוחבה 16 קילומטר. צריך לזכור את זה. איפה נעשה בופרים? על מה אנחנו מדברים בכלל? עכשיו, דרך אגב, הסיבה שמשרד החקלאות עד עכשיו לא אימץ את זה, זה בכלל כי הרגולציה לאירופה, בשוק שלנו, לא רוצה את זה. הרגולציה יקרה, לא היה כדאי כלכלית לעשות את זה. אבל גם אם יחליטו, ואני יודעת שיש לחץ מאוד גדול היום משרד החקלאות לאשר, כידוע, הסיבות שונות, כולל ששת הביאות טכנולוגיים בוועדה, צריך להביא בחשבון את תנאי השוק את הסביבה. וזה הסביבה, כלומר, כלכלית מניעת ישראל.
השוק שלך צריך לרצות את זה, צריך להיות סיבה מאוד טובה לעשות את זה, וצריך להביא בחשבון שאתה תכניס גידול מסוג טיפוס מסוים, מונדס גנטית, אתה יכול להניח שכל הארץ תהיה מחוסה בתוך כמה זמן. תחליט שאתה לא מגדל את זה לא רגיל ולא אורגני, זה המשמעות של זה, לדעתי, ללא צל של ספק. כמו שהם אומרים, וזה יפה, genes move a lot and often where they're not intended. זה הדבר. זה, אי אפשר לעשות לזה ריקול. יש דוגמה שהיא נותנים מאוד מאוד נחמדה על תירס שגודל רק למאכל חזירים בארצות הברית. השתרבב לתירס שהגיע למאכל אדם. עשו ריקול וריקול וריקול, ואחר כך המשיכו לעשות סקרינים, לא הצליחו להיפטר מהגנים. זה טבעי, זה הגיוני, זה רק צריך לחשוב על זה במונחים אמיתיים. הסטייטמנט של האקדמיה הלאומית בארצות הברית בשנת 2004 הייתה שהמודלים שעוסקים בהם צריכה להביא בשבון דרכים שבהם גידולים טרנסגנים מאוגנים יכולים לברוח בגלל human error, בגלל שלא עשו את הבדיקות הנכונות, בגלל שלא עשו scouting for volunteers, את כל הנביטה הזאת, שעשית שדה, עשית ניסוי, אחר כך צריך לאסוף המון המון זמן כל מה שנובט בו. אתם יודעים שלא הכל נובט באותה שנה, ודאי לא באותו חודש, וטעויות בערבוב של תוצרים שהם מהונדסים גנטית או לא, לא ניקוי, לא הולם של הציוד, ופגיעה בנהלים. ואנחנו, בספורט הלאומי שלנו, בואו נגיד את האמת, לא גרמניה, אנחנו ישראל. אפשר להוסיף פה משהו? כן. גנים, מניסיוני, יש גנים שקל לשבת ביצור ליצור, ויש גנים שקשה לשבת אפילו באותו יצור, יצור עצמו. עברת לזן אחר של אותו מין, קשה לך, הוא לא יתפוס שם. מה שמטריד זה שכאילו נקודה למחשבה שבהנדסה גנטית שאתה לוקח באמת, הגנים שמצליחים לשבת אותם בהנדסה הגנטית, הם גנים שקל להם, קל לבטא אותם במשהו אחר, ואז אפשר לחשוב שאולי הסיכוי שלהם גם לברוח הלאה בעברה האופקית למינים אחרים, גם היא תהיה יותר קלה. כאילו גם בלי טעות אנוש, וגם בלי פגיעה בנהלים, יש איזה משהו שמתעד באופן טבעי. אז זה הסטארלינג קורן, שזה הסיפור שעלה הון אדיר בגלל שזה זיהם. אבל למה משלם וכולי, לא שאלה פשוטה. דרך אגב, במאמר הזה, שהוא מאמר באמת מפתח, הם גם באותה עת מראים את כל הדוגמאות של זלזול. חברות שפיתחו ללא בופרים, ללא עמידה בנהלים וכולי, והגיעו על זה לבית משפט, כי זה המקומות שאני יכולים לדעת אם זה הגיע לבית משפט. אבל הדברים הופכים להיות אירוורסיביים. אני לא יודעת אפילו מה קורה עם זה היום בשוק, אבל אני כן רוצה להסב תשומת לב, כי אני חושבת שזה שקף האחרון שלי, כי אני חושבת שזה אומר הרבה מאוד. אחד הדברים שניתן לעשות כמובן בהנדסה גנטית זה תרופות, עושים. ופה זה דוגמאות להנדסה גנטית חקלאית, על דברים שהם גידולים חקלאיים חשובים למזון אדם, שמשתמשים בהם, או השתמשו בהם באותה עת, בשביל לייצר תרופות. עכשיו, למה לקחת מזון? כי אלה גדולים שעברו סלקציה אלפי שנים, וקל לגדל אותם, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. אז זה מתבקש. מצד שני, לדעת כותבי המאמר, ולדעתי, זה אליפות העולם בחוסר אחריות. לעשות את זה בשדות פתוחים, עם תרופה שיכולה להשתרבב למזון, זה חוסר אחריות שקשה לתאר, והחברות האלה הן לא חברות אזוטריות. עכשיו, זה השקף האחרון שלי. אני כן רוצה להגיד משהו כללי נורא, לא על הדבר הזה. יש לי דוקטורנטית שסיימה עכשיו לעשות דוקטורט על רגולציה של ננוטכנולוגיה. גם הננוטכנולוגים לא רוצים שיעשו להם רגולציה. הם אומרים, תנו לנו, אנחנו נדע, אנחנו יודעים, אנחנו המדענים, אנחנו יודעים הרבה יותר טוב, מכולם. גם חברות הכימיקלים לא רוצות שיעשו להם רגולציה. זה דרכו של עולם, וגם הביוטכנולוגים לא אוהבים את הרגולציה. וזו דרכו של עולם, זה עולה להם כסף, זה מעכב אותם, וזה לא מצפה בעיניהם. אנחנו כציבור צריכים להיות אסירי תודה שיש רגולציה. אנחנו צריכים ללחוץ את הרגולטור
לעשות את זה טוב, כי זה זכותנו. ואנחנו צריכים לחשוב על המעט מאוד מקרים, הרי כל החברות האלה זה לא חברות של פושעים ידועים, אבל על המעט מאוד מקרים שבהם זה התפקשש והמחיר היה עצום. ולכן צריך להגיד, לשמוח שזה קיים. בהנדסה ביוטכנולוגית, השיקול של משרד החקלאות שאני יודעת אותו, היה תמיד שיקול כלכלי בראש ובראשונה, כי הצד האקולוגי לא נבדק. למה לא נבדק? זה היה כל כך ברור שלא כדאי לעשות את זה. שלא נכנסו לזה. שוב, אני מדברת על הפיתוחים של היום. אני אישית מאמינה שכמו בהנדסת קורן בגרים, אנחנו מדברים על משהו שהוא דור 4 או 5, שכנראה יפיק חלק גדול מהאנרגיה בעולם. אבל אנחנו נורא שמחים שדור אחד או שניים לא עשו בישראל. ניגוד לצ'רנוביל, לאן ללכת. אז צריך לחשוב על כל הדברים האלה בראיית כל ההיבטים הכלכליים והחברתיים והמשפטיים והאקולוגיים והסביבתיים וגם הגנטיים, ואז זה מפסיק להיות ויכוח של בני האור המדענים מול בני החושך הציבור.